אחת הסיבות שמאפשרות למערכת הבריאות לשרוד בגל הקורונה הנוכחי היא האשפוזים הביתיים. ארגון יד שרה מספק מחולל לחמצן לכמעט 35% מחולי הקורונה בישראל, הוא מקל על העומס בבתי החולים, אבל בימים האחרונים מזהירים שם שהמלאי הולך ואוזל. איתנו מנכ"ל יד שרה משה כהן. שלום משה. שלום וברכה. נכון אמרתי, כבר אם לא אתם, בתי החולים היו מגיעים כבר לאובר ספיקה מלאה? דיאקטה. אם לא לקריסה? ממש ככה. אפשר לומר קריסה. כמה יחידות מחוללי חמצן נמצאים בחוץ כרגע? היום במצב, בנקודת נתון עכשיו, אנחנו מדברים על למעלה מ-3,500 מחוללי חמצן שנמצאים אצל אנשים בבתים. וואו. מתוכם אנחנו יודעים על 2,000 חולי קורונה מוצרים. אנשים שהשתחררו מבתי החולים, או שהופנו על ידי קופות החולים להתאשפז בבית, עם מחוללי חמצן של יד שרה. כלומר, אם לא אתה, אז ה-700 הקשים בבתי החולים היו הופכים ל-700 קשים ובינוניים וכל זה, והם היו צריכים לטפל בכולם. לולי 7,000 מתנדבי יד שרה, אכן כן. אנחנו היום נמצאים במצב שיש לנו, כמו שאמרתי, אלפי מחוללים שנמצאים בבתים של האנשים. אנחנו עשינו את זה גם בגל הראשון, גם בגל השני, גם בגל השלישי. 30,000 חולי קורונה חומצנו בבית על ידי מחוללי חמצן ובלוני חמצן של יד שרה. אז מה המשבר כעת? לאן הגענו? הגענו לגמר לנו. המחסן ריק? אנחנו לא עומדים בכמויות. אנחנו הגענו למספרים של 10,000, 11,000 חולים כל יום, שהם מייצרים לצערנו הרב לא מעט חולים קשים. החולים הקשים הללו, אין להם מה לעשות בתי חולים, כי הם צריכים רק חמצן. ואז בית החולים, קופת החולים, אומרת להם, תקשו הביתה, עם מחולל חמצן של יד שרה. צריך לומר עוד דבר. אם אנחנו בודקים בעצם, אנחנו יודעים שקופות החולים, אגב, היום קיבלו עוד 250 מיליון שקלים, ואיני לא צרה בהם. עד רבה, אני חושב שאפשר לחזק אותם. כמה מאושפזים דרך קופות החולים בבית? 78 חולים היום. וכמה ביד שרה? למעלה מ-2,000. איפה הפרופורציה? אנחנו הגשנו הצעה למשרד הבריאות. אנחנו צועקים פה, אפשר לומר, מרימים דגל שחור, כבר לא דגל אדום. עוד שבוע, פחות משבוע, בקצב של 80-90 מחוללים שנלקחים כל יום מסניפי יד שרה, אנחנו ביום שני, שלישי הבא, מתחילים לומר לאנשים, קשו לבתי חולים. תגיד, זה עניין תקציבי בלבד, או גם ארגוני, כי אין בארץ, גם אם תקבל כסף, יש לך באיפה לקנות? גם בגל הראשון והשני לא היה בארץ, ומדינות רבות הטילו אמברגו. ליד שרה יש את הניסיון, נכון. ליד שרה יש את הניסיון ואת היכולת, והטסנו לפה 5,000 מחוללים, כשהעולם היה סגור. אנחנו הצלחנו, ברוך השם. גם היום אנחנו יכולים לעשות את זה. הגשנו בקשה לשר הבריאות, אמרנו לו, אנחנו נעזור לך כדי שנוכל להקל ממערכת הבריאות. אנחנו רואים מה קורה בתי החולים הציבוריים. קורסים, אנשים כבר לא יכולים, אנחנו יודעים מה קורה בתי חולים. יכול להיות שיש, לא יודע, עשרות יחידות, מאות יחידות שכבר סיימו את השימוש בהם, ופשוט צריך לפנות מכאן למחלימים ולהגיד, תחזירו את היחידות שלכם? מאוד יכול להיות. תראה, מחולל חמצן הוא לא רהיט. הוא לא איזשהו קישוט בבית שאדם בא ואומר שיהיה לי. אתה אומר שמחזירות. אדם שמסיים להשתמש מחזירות. לא מגבת ממלון, אתה אומר. נכון. אז אם באמת, אני פונה באמת, אם יש מישהו שסיים ולא צריך את המחולל, והוא חושב שזה ישמור עליו, זה הזמן להחזיר. אבל שוב אני חוזר. הפנייה שלי למשרד הבריאות, אתם מתקצבים במיליארדים, במאות מיליונים, מדברים פה על סכומי עתק. הגשנו בקשה על 9 מיליון שקל להביא ציוד ליד שרה. תגיבו, תגידו כן, תגידו לא, לא תגידו לא. לא. לא ענו. שבועיים, השר היה אמור להגיע. וואטסאפ, משהו. סימסתי בוואטסאפ, במיילים, תלמיד. בשיחות טלפון. אין עם מי לדבר. אני לא יודע מה הסיבה. אני כן יודע לומר. ופה אני חוזר ולצערי הרב, אני באמת מרים דגל שחור. בתי החולים לא יעמדו בכמויות החולים שאנחנו נשלח לבתי החולים. אלא באמת, אם הנתונים שהצגנו לפני כמה דקות, שיצאו לגבי אתמול, הם נכונים, ואנחנו מגיעים לאיזה, כבר הגענו לזה פיק, יש ירידה בחולים. כן, לפני יומיים הרענו ל-8, עכשיו אנחנו שוב ב-11. אתה אומר, עולה, יורד. לא משחקים עם זה. בואו, זה חיי אדם. ברור. עכשיו, זה לא רק חיי אדם, זה כסף. זה המון כסף. יום אשפוז של אדם בבית חולים, לא מדבר על טיפול נמרץ. 9 מיליון. 9 מיליון, אנחנו מתחייבים תוך 48 שעות להטיס לפה כמות שמחוללי חמצן, יציל את המדינה, יציל חיים. תשמע לגיוני, מנכ"ל יד שרה משה כהן, תודה רבה. תודה רבה לך. בעקבות תחקיר כאן חדשות, הוגשה בקשה לפירוק חברת הפרסום והשיווק הדיגיטלי, המוזה של כוכבי הרשת